בשיעור שלנו על התפילה, ואנחנו בקטע לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר, הוא מודה על האמת ודובר אמת בלבו, ישכם ויאמר. חז"ל סיפרו לנו, אני חושב שזה מופיע בטור של ההסבר שלו על שולחן ערוך, מספר מאיפה באה התפילה הזו. היה תקופה, בתקופה של שנת 400 שנה לפני הספירה, היה מלך שליט ששלט על המזרח התיכון, מלך פרסי שהיה מאוד דתי, אבל היה בעצם אנטי יהודי. הוא לא אהב שהיהודים אומרים שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, אומרים את קריאת שמע. כי שמע ישראל, אנחנו מדברים על אחדות השם, וזה נגד את האמונה שלו. אז הוא השקיע וגזר שיהודים אסור להם, צריכים להוציא את התפילה הזו מהסידור. לא יודע מה היה הסידור, אבל מהתפילה שלהם. בזמן שמתכנסים בבית כנסת להתפלל, את התפילה הזו אי אפשר להתפלל. והיה שלח חיילים לכל בתי כנסת, כל הזמן שהם מתפללים, הוא ידע שהתפילה הזו, קריאת שמע, קוראים אותה עד השעה, השעה 9 בערך, בבוקר. אז עד שעה הזו, ישלח חיילים בכל בית כנסת לשמור שלא יתפללו את התפילה הזו. תקנו חז"ל שיגידו את התפילה הזו, יתחכמו עליו, שכל יהודי יגיד את התפילה הזו בסתר, איפה בבית? לפני שמגיע לבית כנסת, אז, ולכן הם אמרו, לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר, שאת היראת שמיים שלו, את הקריאת שמע, שזה קבלת עול מלכות שמיים, יעשה את זה בסתר. אבל הוא צריך להיות מודה על האמת, ודובר אמת בלבבו. הוא צריך לדעת, שזה רק מתוך ציפייה ובקשה מהקדוש ברוך הוא, שאני לא אצא ידי חובה שאני אתפלל בבית. אני אבוא לבית כנסת, ואני, מה אני באמת רוצה לעשות? להגיד את האמת, מה אני באמת רוצה לעשות? להגיד את זה בבית כנסת. זה שאני לא אומר את זה בבית כנסת, זה בגלל שיש גזרה שהמלך לא מרשה לנו. אז אנחנו עושים את זה בהתחכמות כזו, שאנחנו מתפללים את זה בבית. זה המקור והראשוני לנוסח התפילה הזה. עם הרבה הסברים נוספים שאנחנו לא מתמקדים על כולם, אבל כל אחד יכול ללכת להעמיק בו יותר ויותר, שזה כבר יהיה בגאולה אמיתית והשלמה בקרוב ממש.